בשביל להצליח לעשות את התרגיל בצורה טובה, אתם צריכים להיות קשובים לנושא של השיחה ולהבין על מה מדברים. ואתם רוצים כל הזמן להיות מחוברים למה שמדברים. אם אתם תהיו מעופפים או בטלפון, מה שאמרתי לא לעשות בטיפ הקודם, אז אתם לא תצליחו להיות מוכנים להשתלב לשיחה בזמן. ואז אתם תהיו כמו חייזרים שנחתו עכשיו לכדור הארץ ולא יודעים בכלל איזה שפה מדברים, לא יודעים עברית. ככה זה יישמע. אז אתם רוצים להיות כל הזמן מעודכנים, אתם רוצים כל הזמן להיות קשובים לנושא שיחה ולוודא שכשיש שקט אתם אלה שמשלימים אותו. ברגע שאתם תעשו אותו בבת אחת, בום, יעלה לכם הקריזמה, יעלה לכם הביטחון עצמי, כי אתם תהיו האנשים שסוג של מצילים את המצב. אתם תהיו האנשים שמרימים את האנרגיה כשהאנרגיה הולכת ויורדת, וזה בדיוק מה שאתם רוצים לעשות, ואנשים יזכרו אתכם בתור אנשים חברותיים, למרות ששתקתם כל השיחה, כן? זה בדיוק היופי. למרות שלא אמרתם אף מילה, אבל ברגע שהשיחה הייתה זקוקה לכם, אתם הייתם שם בשבילה כדי להרים אותה. ואם אתם תצליחו לעשות את זה, אז אנשים פשוט יסתכלו עליכם בוואו ובטירוף.